איציק שמלי, תנו להם עוד מחיאות כפיים, כי מגיע להם, איזה ביצוע. אני שם לב משבוע לשבוע שהתחרות כאן הופכת להיות קשה וקשה וקשה יותר. הנה ההזדמנות שלכם עכשיו להתחיל להצביע ולהשפיע. אם אתם רוצים להצביע לרגב ואבישי, שלחו את הספרה 02 למספר 2424 כהודעת טקסט. לאבי ואיציק, שלחו את הספרה 03 למספר 2424 כהודעת טקסט. אני מזכיר לכם שמדי ערב בתוכנית מזרח תיכון חדש, כאן בערוץ המוסיקה תוכלו לשמוע ולראות את שני הדואטים, אצלי בתוכנית הרדיו ברדיו ירושלים וברדיו דרום, תוכלו גם לשמוע ולהמשיך ולהצביע. תנו הרבה מחיאות כפיים, ואיציק ואבי, לך חכה לי שם, מרשם לי. בהזדמנות זו,